שלום לכם, ערב טוב. צה"ל ממשיך להיערך לשלב הבא בלחימה, מעמיק את התמרון בח'אן יונס, פושט על מטרות חדשות בדרום הרצועה ומנהל לחימה קשה מאוד במעוז האחרון של חמאס בצפון הרצועה. מיד נביא כאן תיעוד חדש של מנהרות חמאס בלב עזה. ביום ה-82 הותרו לפרסום שמותיהם של 3 נופלים בקרבות ביממה האחרונה. סגן ירון אליעזר צ'יטיז, בן 23 מרעננה, סגן מפקד פלוגה בגדוד שקד בחטיבת גבעתי. סמל ראשון איתי בוטון, בן 20 מפתח תקווה, לוחם בגדוד שקד בחטיבת גבעתי. סמל ראשון אפרים יחמן, בן 21 מנווה דניאל, לוחם בגדוד שקד בחטיבת גבעתי. יהי זכרם ברוך. אנחנו פותחים בסיפור שלך, בכותרת שלך, מיכאל שמש, כתבנו הפוליטי, עם הדרישה החדשה של השר סמוטריץ' בקבינט, שקשורה לחטופים שלנו בעזה. נכון מאוד, מיכל, נושא שמעורר מחלוקת בתוך הקבינט המדיני-ביטחוני, והוא הפעלת האש בקרבת חטופים. ואתמול, שר האוצר, חבר הקבינט המדיני-ביטחוני בצלאל סמוטריץ', דורש בישיבת הקבינט להביא את הנושא הזה להחלטה ולדיון בפורום הקבינט. והנה הדברים שאומר סמוטריץ' לנוכחים בישיבה: אני דורש לקיים דיון בנושא מדיניות הפעלת האש בקרבת חטופים. זו לא יכולה להיות בשום אופן החלטה בלעדית של הצבא. זה המקום לקבל בו את ההחלטה. למעשה מהדברים האלה ניתן להבין שסמוטריץ' רוצה להיות שותף לאותה מדיניות דרמטית ורגישה מאוד שצה"ל מנהיג בשטח הלכה למעשה. ואני רוצה להזכיר לך דברים שאנחנו פרסמנו כאן בחדשות הערב כבר ב7 באוקטובר, מיכל, של סמוטריץ' בנושא הזה גם כן. אז כמובן בהתחשב בהלם הגדול שישראל הייתה בו, סמוטריץ' טען שלא צריך להתחשב יותר מדי בעניין הפעלת האש בכל מה שקשור לחטופים. אז יכול להיות שסמוטריץ' עדיין מחזיק בעמדה כזאת, יכול להיות שהוא רוצה לקיים על הדבר הזה דיון בדיוק בישיבת הקבינט. השר בצלאל סמוטריץ' מסר לנו בתגובה שהוא לא מתייחס לדיוני הקבינט. אל מול השאלה שנשאלה, הקבינט המדיני והצבא מחויבים למטרות המלחמה ובתוכם להשיב את החטופים ולחסל את חמאס. המדיניות נקבעת על ידי ראש הממשלה, שר הביטחון וחברי הקבינט. אין על זה ויכוח, לא בדרג המדיני ולא בדרג הצבאי. מיכאל, תודה על הדברים. אנחנו רוצים להיות עכשיו עם מיקוד הלחימה ביום הזה ברצועה. רועי שרון, פרשננו לענייני צבא, תמונת מצב שאתה מביא של הלחימה שהולכת ומעמיקה בדרום הרצועה. כן, בדרום הרצועה, במרכז הרצועה, ומצטמצמת בצפון הרצועה, כשברקע יש דיונים בעיקר בקבינט הביטחוני, לא האם נכון לעבור לשלב ג' אלא מתי נכון לעשות את זה. זה הולך להיות מתישהו בקרוב, ועל זה הדיונים עכשיו, כשהשאלה היא בעצם האם מעבר לשלב ג', שזה אומר פחות כוחות מתמרנים, אם עכשיו יש יותר מ4 אוגדות מתמרנות בתוך שטח הרצועה, בשלב ג' יהיו פחות אוגדות בשטח הרצועה. והשאלה היא האם זה יפגע בהישגים ובמטרות המלחמה, כשמטרת המלחמה היא כמובן להכריע את חמאס, או שזה יאפשר לשמר את ההישגים וגם לתקוף בהמשך לפי אינדיקציות, שזה אומר שבחלק מהרצועה, לדוגמה עכשיו מתרכזים בח'אן יונס, אז בח'אן יונס בעצם צה"ל יישאר בשלב ב', אם לדוגמה אנחנו מדברים על ח'אן יונס, כשבשאר המוקדים ברצועה, בשאר הגזרות, יהיו פחות כוחות. על זה מקודם שמענו את השר גנץ מדבר ואומר המערכה תימשך ותורחב בהתאם לצורך ולמוקדים נוספים. הוא אומר המערכה תימשך כי זה חשוב להדגיש את זה, כי יש חשש כמובן שמעבר לשלב ג' אומר עצירת המלחמה. גם ראש הממשלה דיבר על זה, גם הרמטכ"ל דיבר על זה אתמול, וגם הערב השר גנץ אומר המשמעות של מה בעצם אומר, הוא רומז שהמעבר משלב ב' לשלב ג' זה לא עצירת המלחמה, זה פשוט שהמלחמה והתמרון הקרקעי ברצועת עזה ייראה אחרת. משנה פנים. תודה רבה, רועי. מהדרום למה שקורה בצפון, מתחים כבדים היום לעבר קריית שמונה והגליל המערבי ונפילות של רקטות שם. רובי אמרשלג בגבול הצפון, עדכונים שלך רובי על יום הקרב וההחרפה בחזית הזאת שם. נכון, מיכל, סמוך לשעה 4:30 אחר הצהריים נורו כמה מטחים לכיוון קריית שמונה, 16 רקטות נורו אל העיר, 12 מהן פגעו בתוך העיר, גרמו כאן נזקים כבדים מאוד לרכוש, גם לתשתיות וגם לבתי מגורים. אין נפגעים בגוף, יש כמה אנשים שלקו בחרדה, נפגעים בנפש, וחיזבאללה מתרץ את הירי הזה בכך שצה"ל פגע בכמה פעילים שלו ששהו בבניין בבין ג'בל. נהרגו שם לפחות 3 פעילים ואשתו של אחד מהם. תחת ההריסות ככל הנראה יש עוד מחבל אחד נוסף.
נוסף, ובשעות הבוקר המאוחרות חיזבאללה יורה לכיוון ראש הנקרה, גם שם נשמעו אזעקות כמה פעמים, לא היו נפגעים בגוף, אבל שגרירים שהובאו לשם במסגרת סיור של שר החוץ אלי כהן היו עדים לאירוע הזה, ואולי הם הצליחו קצת להבין את מה שעובר עלינו כאן בצפון. תודה רבה, רובי.